כשנשיא ארצות הברית בא לביקור, זה מאוד מעניין. אבל תכלס... בתכלס, מה שאתה באמת רוצה לדעת, זה איפה הפקקים. ניסיון החיסול בשכונת היוקרה זה מאוד מעניין. אבל תכלס... לראות איך זה קרה תכלס. מעניין אתכם יותר, כל ככה. זה שהישראלים עפים על משלוחי פיצה זה מאוד מעניין. אבל תכלס... איך מכינים פיצה ביתית מושלמת? תכלס יותר מעניין. חדשות, פלילים, אוכל, מוזיקה, תרבות, חופש, אופנה, מהזווית שמעניינת אתכם תכלס. מאקו, מה שמעניין? תכלס.